כך שהגדלת הרצון חייבת להיות כספית. זאת אומרת, כדי שתהיה לך מוטיבציה להרוויח עוד כסף, אתה צריך להגדיל את המטרה הכספית, את השאיפה הכספית שלך. כי אם לא תהיה לשאיפה הכספית, לא תהיה לך, לא יהיה לך אינטרס להתאמץ יותר מבחינה כספית. אבל ברמה האישית כבן אדם, אתה לא, כדי להרגיש מיצוי ופעולות, אתה לא בהכרח חייב להגדיר עוד מטרה כספית. אתה יכול להגדיר גם מטרה אישית. כלשהי, נגיד, לדוגמה, לתרום מבחינה חברתית, לעשות איזה פעולות בעיר, לא יודע מה, וגם זה יכול למלא אותך. תבין, מה שקורה אצלך שמבחינתך, כמות הרצונות שלך, כאילו מילאת את מה שאתה רוצה, ונתקעת. עכשיו, יש לו שתי אפשרויות, או להציב מטרה כספית יותר גדולה, ואז במילה יהיה לך מוטיבציה יותר גדולה לעבוד, או אתה לא חייב להציב מטרה כספית יותר גדולה, אתה יכול להציב מטרה יותר גדולה כלשהי, ולכבוש אותה, לא דווקא במישור הכספי. אתה מבין מה אני אומר? מה הבנת? אני אומר לך שאני רוצה יותר להיות ממוקד ברמה העסקית. בסדר, בסדר, אני רק אמרתי שאתה יודע כאופציה. אתה לא, בסוף אתה עושה מה שאתה רוצה, אני אומר כאופציה. מה הבנת את האופציה נוספת? ללכת לדבר יותר גדול מהרעיוני. נכון. למה אתה לא שואל אותו מה הבעיה עם זה? אין שום בעיה, יש לך בעיות. הבן אדם אמר, הבן אדם בא. לא יהיה זה משהו שם. מה? יש הרבה פרספקטיבה, אני אסביר. הוא בפרספקטיבה שאני אסביר את עכשיו. עכשיו אני מוציאה לו את הפתרון. אני אסביר. שחליף לו את אני אסביר. קודם כל, עכשיו הם שואלים שאלה רצינית. הם אומרים, למה אתה נותן לו טוב, תעמיד את עצמך יותר? תסבירו שזה לא משנה, בלם בלם בלם. עכשיו, קודם כל אני כבר מראש הסברתי לו את היתרון והחיסרון של הדבר. זאת אומרת שגם אם הוא מגדיר לעצמו מתנה יותר גדולה, כבר מראש מודע לחיסרון. זה לא כמו שאתה הולך לאיזה קואוצ'ר, שאומר לך, אתה יודע, הנה, מצאתי איך אתה יודע איך להצליח בחיים, תשאף גבוה. והוא לא מספר לך שאם תשאף גבוה, גם תהיה אומלל יותר. אני אומר לך, כל הכללי, אומר לך נכון. כי אני חושב שאם יש לך את הפרספקטיבה הרחבה, זה כן בסדר להציב מטרות. למה לא להציב מטרות? לא נכת. למה? עכשיו, כל דבר... עכשיו, תסתכלו, תסתכלו. כל בן אדם מקבל את מה שהוא יכול לקבל. מבחינתו, הוא יכול לקבל את מה שהוא הכי רוצה. ועכשיו הוא הכי רוצה, הוא לא רע לו מזה שרע לו. אם היה רע לו מזה שרע לו, הייתי אומר, מה אכפת לך, זה בסדר. רע לו מזה שהוא כרגע חווה שהוא מתבטל. הוא אומר, אני רוצה שיהיה לי יותר שאיפות, יותר מטרות, יותר... זה מה שאתה רוצה? קבל, הנה, זה הפתרון. אחר כך הבן אדם על בשרו חווה את ההיפוך, אומר, רגע, כשרציתי, היה לי לא טוב פה, עכשיו לא טוב לי פה. מה עושים? אז מסביר לו, תקשיב, יש גם את זה וגם את זה ואת כל הסיפור. אבל עכשיו הוא מה שהוא רוצה. הוא אומר, פרקטית בבוקר, אני מרגיש, אני לא מבטא את עצמי, שאני לא נותן מעצים מספיק, שאם יש לי, זה דופק אותי שיש לי, וזה אבסורד, כאילו מה זה שיש לי, זה דופק אותי, זה לא הגיוני. נכון? מסקנה, עבר את חוקיות המערכת. חוקיות המערכת אומרת, תציב מטרה גדולה, יהיה לך למה לשאוף. לא תציב מטרה גדולה, לא יהיה לך למה לשאוף, תישאר באי עשייה. הבנו? עכשיו, איך מציבים מטרה גדולה? לפי מה אני אציב מטרה גדולה? זה תן לדמיון שלך. תן לדמיון. כאילו, אני מניח שאם תשב עם עצמך קצת, אתה תצליח לגבש בראש איזו מטרה שהיא הרבה יותר גדולה מהמטרות שלך כרגע. אתה מסכים איתי לזה? כאילו זה לא כל כך קשה למצוא מטרות. אתה יכול ללכת לשכנים, לבדוק איפה הדשא של השכן, מה יותר ירוק. אני עכשיו רוצה את הדשא של השכן הזה. להציב מטרה זה לא בעיה, אבל למצוא את המוטיבציה. לא, לא, הוא ימצא את המוטיבציה. מה שיניע אותו למצוא את המוטיבציה, זה זה שהוא לא רוצה להישאר ויהיה עשייה. כרגע המקום האותנטי שלו... תקשיב, המקום האותנטי שלו, מה שהכי הוא רוצה עכשיו, זה לא להיות באי עשייה בגלל שיש לו. זאת האמת שלו כרגע. האמת שלו כרגע זה שהוא כרגע חווה הבעיה שלי בחיים, במרכאות, זה שאני לא עובד כשיש לי. זה מה שמציק לו כרגע, לא אכפת לו שום דבר נוסף. כרגע זה יכול להיות שאכפת לו הרבה מאוד נוספות, אבל זה מה שהכי אותנטי לגביו כרגע. אז הפתרון האותנטי לגביו כרגע זה להציב מטרה. אלא מה?
שאני לא רק נתתי, לא רק אמרתי לו תציב מטרה, אלא גם הסברתי לו את החוקיות של זה. כי זה לא כמו חמור, אתה יודע, הנה, תציב מטרה. לא, לא, גם הסברתי לו את החוקיות. ובעצם הוא, ובעצם כשהוא עכשיו יושב עם עצמו ויגדיר לעצמו מטרה, זה לא יהיה מתוך רק אמונה שאמרו לי תציב מטרה, הוא גם מתבונן בזה. אני מציב מטרה כדי שיהיה לי רצון. הוא כאילו עושה את זה כתהליך של התבוננות. זה לא כסתם, הנה, אני משעמם לי על המציב מטרה. כאילו, הוא התבונן בזה, כי עכשיו הוא מבין, כי עכשיו הוא מבין את הרציונל שעומד מאחורי הצבת המטרה. ואם יום אחד יהיה לו קשה, הוא יצטרך לשכנע את עצמו שהמטרה היא מספיק חשובה. אז הוא ישאל את עצמו, רגע, למה אני משכנע את עצמי מספיק חשובה? כי אני לא רוצה להשתעמם. זאת אומרת, הוא עושה פה תהליך של התבוננות אמיתי, של מה אני רוצה, איך נוצר לי הרצון, מה חסר לי, ואם הוא יתמלא בזה, ולמה הוא עושה את זה? כי זה הדבר האותנטי שלו עכשיו. הנושא הזה הובן.